נכון, אבל זה לא פוסיידון, ממש ממש לא, אנחנו לא רואים כאן את הצד שלו, אבל תראו את הפנים וכל מה שיש לו על הראש. בא לי איזה שוב פעם, הטוב נגד הרע, כשמביאים את זה לידי ביטוי בריקוד, בתיאטרון ובשירה. מה שאתם עושים כרגע, שאתם עושים, שומעים את הקו של הציור, ולאחר מכם תלויים את הקטעים שלו, כל קטע בצבע. תסתכלו פה, תוכלו להבין, רותה, השלב הראשון, אגב, אפשר לעשות בתיק על בד שעשוי מכותנה או ממשי, אין בעיה בכלל. יש לנו את הבד ויש לנו את השבלונה שמציירים עליו ועיפרון. השלב הבא זה לקחת את הדבר הזה שהוא שעבה, להכניס אותו למחבת הזה שאתם רואים פה, להמיס, ואז עם הבמבוק היפה הזה, כשבקצה פה יש מין שופט שעשויה מן הבושת, ממלאים את זה בשעבה ועוברים על כל פסים כדי לתחום אותם האחד מהשני, את הציפור והפרח וכולי וכולי. השלב הבא זה לצבוע, להתחיל לצבוע את הקווים או את החללים שבפנים. מוסיפים את הצבע של הרקע בשלב הבא, מוסיפים, אם רוצים לעשות אותו ירוק למשל, בכל שלב מוסיפים עוד בד בבד, שני הצדדים במידה שווה, ואז אפשר לקנות אותו ככה או ככה, זה לא משנה. זה כמו שטיח פרסי. זה מול ההצבעה כולנו, זה נקרא ההצבעה, והוא רץ על הבד, הוא שחק, נכון? פעם מלמטה, פעם מלמטה, אם זה הספיד, אני אעשה את זה. אני רוצה להיכנס לאולם התשוגה ושמחתו, ואתה כבר Yeah, yeah.
But good exercise, אבוני עץ שחור כמו שאתם רואים מגיע מסלוואסי או מבורנאו לא גדל פה במקום הזה יבוא אבל תראו איזה יופי שקרים אפשר לעשות אבוני and I agree מכירים את השיר של ג'ון לנון ו... זה לא עץ הברזל? לא, סנדלבוש. אוקיי, בתימור לא רק מלחמות יש, העץ הזה מגריל, תראו איזה יופי של דברים, כל הגוונים אגב הם טבעיים לחלוטין. כל הגוונים טבעיים, לא לק. הלק המקסימום זה לק השקופה. זה העץ הזה שאתם רואים פה. מהגוני. תראו איזה יופי של גוונים יש בעץ עצמו, את הפסים. מה אגוני הוא בדרך כלל? מה אגוני הוא? Thank you.
רגע,
יהודית זה הרגע איתי. יש לי פילים, יש לי 31 ויש לי... דרצנות וזה, הקליפה, כל הצמחים שיוצאים על דמור הזה. טוב, יאללה, בואו ניכנס, אותה. אנחנו פה? לא, לא. אבל הרבה כעשו תנועה ביד, אתם רוצות כך. זה בגלל שאתה אמרת משהו. לא, אני לא אמרתי להם. תפסת את השור? זה תמיד כך. איך זה ממושה, משה. אוקיי, גמרנו את הקציר. אני מתחיל מהסוף. או איזשהו. אגם או מה שיש בסביבה. ומתחילים מלמעלה, מציפים את הטרסה העליונה ואז בקצה האחרון של הטרסה, בקצה הנמוך ביותר
הטרסה המפולסת, זאת אומרת, האדמה הישרה, בקצה אחד, קצת נמוך. משאירים מין פתח כזה גולים, וחובטים אותם על מין שיפועים כאלה שעשויים מעץ, וחובטים כדי להפריד את הגרגירים מהגיבולים. שמנו את הגיבולים בצד, יש לנו עכשיו גרגירים עם הרבה הרבה בלגן, עם הרבה הרבה מוץ, ועם הרבה תבן והרבה קש. ואז עושים את הפעולה הבאה, שהיא נקראת בעברית צחה, לזרות את המוץ בפני הרוח. מביאים כאלה עטים שעשויים מעץ, וזורקים באוויר את כל הגרעין, כל ערמת הגרעינים הזו שיש לנו. כאשר יש רוח, הרוח לוקחת את החלקים הקלים יותר, הקליפות, הגיבולים, הקש, כל הבלגן הבלגן, הגרעין עצמו של האורז, שהוא יבש יותר, נופל באותו מקום ונערם לערמה. Apa sih bayar nang ngomong ini? Ini bentar mau pasai. Bentar mau singgah, bentar mau kena awet lah. Nih. Bikin cara aja. Siap. The heist, ya. The heist is very nice. You can look. I can make with you video. I can do. עכשיו, עכשיו שמים כאן כולנו ביחד, וכל מה שתבקש יהיה. איפה להכניס? זאת נשא גאולה. This is the mother of the temple? Yes, the mother temple, yeah. It's part of the mother temple, yeah. You take it to Sweden. From here? Yes, from here. Usually, the beat is in there, the ocean is in there. 1,100 meters now you have from sea level to here. And from here to the top of the mountain, we have another 2,000 meters more from here. You have a small camera with you, I can do with you. For people.
but 40. You must keep in your video, we have 18 temples all in all around here. And also we have three main complex here. This is the highest temple, or the top temple. This is still dedicated, belong to the main one, belong to the central. Mm-hmm. And this is new temple. This is the temple, okay, say it. Brahma temple, god of creation. And for fire god, fire. Where is it? That one. Oh, okay. Shiva, that one in the middle. In the biggest one, god of destruction, wind god. And there is Vishnu temple, god of protection, and for the water god. Okay. This is the highest point now you have. Yeah.
Cha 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 c
Thank you.
Thank you.